שלום לכם, תודה רבה שהגעתם לכנס הזה שלנו פה, כאן במכון. אנחנו מאוד מתרגשים לארח אתכם ולשמוע מה שנוכל לשמוע מהדוברים המכובדים שלנו. כמה מילים לגניין התוכן של המלחמה. המלחמה הזאת תפסה את צה"ל ואת מדינת ישראל לא מוכנה למלחמה. לא מוכנה לאיום הזה שהשתנה. גילינו מערך שלם של רקט, לא גילינו, ידענו עליו, אבל פשוט הופעל עלינו. הציבור הישראלי גילה את האיום הזה שחדר לעורף והפריע שגרת חייו, ועם זה אנחנו נרצים להתמודד מאז. זה איום שמתגבר והולך, ואנחנו רואים כיצד מתגבר, ואנחנו רואים כיצד ארגון החיזבאללה ממשיך להתעצם. כמובן שגם אנחנו איננו שוקטים על שמרנו. במלחמה הזאת, בעיניים שלי, היוותה קו פרשת מים, שבה אנחנו למדנו שהאיום משתנה, מתפיסה ארכאית קודמת לאיום שבו חשבנו שאנחנו צריכים להתמודד, להכין את הצבא מול צבאות שיבואו לכבוש חלקים מדינת ישראל. ראינו שהאויב מנסה להטיש את ה... גיבש תפיסה שמנסה להטיש. זה התחיל כמובן כבר בטרור הפלסטיני. צה"ל היה מעורב מאוד בטרור הפלסטיני באורך 5 שנים משנות 2000, דבר, פעולה שהייתה קשה מאוד לשמר גם יכולת התמודדות מול הטרור הזה וגם לשמור על כשירות מול איומים שנראו בעינינו אז כלא רלוונטיים. ומסתבר שגם הסמיכה לפעמים קצרה קצת וקשה לכסות את כל האיומים יחד. כנסות אנחנו שילמנו במלחמה הזאת באופן מיידי, כנסות על מפקדים שאינם מוכשרים, זה כנס גדול, שילמנו מיד, כנסות על יחידות שלא התאמנו שנים, שילמנו כנס מיד. את הסיבות כולנו יודעים, אבל כנסות האלה אנחנו שילמנו במלחמה הזאת, והכנסות הלכו והתגברו ככל שהמשיכה המלחמה, והכוחות של צה"ל, גם הכוחות המילואים שהתגייסו, לא הוכשרו לאורך שנים. והגיעו מצב שיש כוחות שלא ראו את הכלים שלהם שנים לפני המלחמה. תפיסת הביטחון של מדינת ישראל, כשמסתכלים עליה בראי המלחמה, עדיין ניתנת לראות תקפה. נושא כרגע, כיום, צה"ל, מדינת ישראל, אני חושב שהגורם הכי מרתיע במזרח התיכון. המודיעין, יש יכולות מודיעין, אם אנחנו מדברים על נושא ההרתעה, ההתרעה היא לא כמשל של התרעה של מלחמת יום כיפור, אבל יכולות המודיעין של מדינת ישראל התפתחו בצורה מרשימה. ההתגוננות גדלה בצורה מרשימה אף היא, עם השקעות גדולות במערכות של מיגון פסיבי, מיגון אקטיבי, כולנו שמענו ומכירים. וכך גם הנגזרת מההבנה שצה"ל צריך לגבש שפה משותפת התפתחה באמצעות הרצון לשתף את הציבור ואת הצבא כמובן במסמך אסטרטגיה צה"ל שפותח לאור הליכי המלחמה ההיא. דבר אחד אפשר לומר על המלחמה הזאת, אמנם לצה"ל היו קשיים לא מעטים להתמודד מול האיום הזה, אבל למרות זאת התוצאה סופקה, ואפשר להתפלפל ולהסתכל ולומר לא, זה בגלל זה. אני מסתכל על התוצאה הסופית, אך כעבור 10 שנים יש לנו שקט שלא היה כדוגמתו בשנים האחרונות. לאורך ההיסטוריה שלנו, שקט שלא היה כדוגמתו בגבול הצפון, ואנחנו מקווים שהשקט הזה ימשיך. הזיכרון, אני מקווה שצרוב בידי מי שחורש רעתנו. ואני אשתמש במשפט שאמר חבר טוב שלי, זכרונו לברכה, תת-אלוף גיורא סגל, שאמר את המשפט, מה שלא הספיק לאזרחי מדינת ישראל, כנראה הספיק מאוד לחיזבאללה בתפקוד של צה"ל. אז עד כאן, תודה רבה לכם. אני מעביר את השרביט לאלוף עמוס ידלין, שיהיה הדובר הראשון בכנס. אני מבקש מכלל הדוברים להתכנס לזמנים, יש לנו תוכנית צפופה. אני אעמוד כמו שוטר כאן, אבל אני מבקש מכולם לעמוד בזמנים של הדוברות שלהם. בבקשה, עמוס. יגיע.